בואו נכין קוב בבמיה, לכבוד שישי שקרה ובא עלינו לטובה, רמת קושי למצוא סניף של מקדונלדס ברוסיה, לוקח את הבמיה, מוריד לה את הגבעול בזהירות, לא לפגוע בבמיה כדי שהיא לא תוציא את הריריות שלה. לוקח את הבמיה ונותן לה ביבשת בשמש, איזה יופי, לוקח את הבצל ואת הסלרי, קצץ, קצץ, איזה יופי, הרבה, הרבה, ככה, ככה, דבר. הנה, הוא שם גם את הבמיה, הקפצה קלה על שמן פעמיים. איזה יופי, רסק ופפריקה, הרבב, הרבב. הנה, הוא לוקח את העגבניות של הג'חנון, שם את המלח, הסוכר, הפלפל, וטיפה טיפה קרקום. הנה, הוא שם את המים ולימון. חבר'ה, המון לימון. לוקח את הסלרי ונותן לו בקצקצת. איזה מרק עכשיו לסולת. קילו סולת, מלח ומים. זהו, חברים, זה מה שצריך. מה, הכניס את זה למקרר, לוקח את הבשר, המתכון כבר כתוב לכם. הנה, הוא לוקח. הוא נותן לה בגלגלת, ומה זה? מתקן פלאפל שם את הבשר גאוני. מוציא עודפי שומן, אנחנו רוצים מעטפת דקה. נותן לו בגלגלת. שם את הכדורים ויבלולו, שם בלולו! איזה קובה משגע את הגוף מנענע. יואו, הנה הוא נותן את הבמזגת. איזה דבר, יום שישי שמח, חברים! הוא לוקח את הביס! יואו, אני מת!